עד שבאת ריקוד זוגות, אנחנו מתחילים על קו המעגל, זה גליקריה שרה. אחיזת יד ימין ליד ימין, הבנות טיפ-טיפה בחוץ, אנחנו לא מקביל אלא ליד. שלוש, ארבע, קדימה, שתיים, שלוש, קדימה, שתיים, שלוש, לאחור צעדה תימנית, והבת מסתובבת, מחליפים יד. עכשיו הבן מוביל. אחת, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש, צעדה תימנית, צעדה תימנית. בן בימין, פתיחה, סיכול, משקל ופנימה, פנימה והחוצה, ועכשיו על קו המעגל, ושוב, צעדה תימנית, יד, מתיחה ונפרדים. בן נשאר במעגל החיצוני, כרוך את הבת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פנים אל פנים, גב הבן למרכז המעגל, ימין ימינה. תח, סכל, תח, סכל, סיבוב ימינה, סיבוב שמאלה, כפיפה לאחור והחלפת מקום, אותו דבר בדיוק, כאשר הבן במעגל החיצוני, סיבוב ימינה, סיבוב שמאלה, הריקוד הוא מאוד פשוט, לאחור ומההתחלה. היו ימים שצחקתי בחוץ כשהלב בפנים בכה, לא היה לי כוח לרוץ, נפשי ביקשה מנוחה. היו לילות שקולי רעד ואין מי ששמע, בין המון אנשים הייתי לבד, מחפשת מקלט לנשמה. עד שבאת והארת את הבית, עד שבאת והדלקת לאהבה, במילה ובמבט עם חיוך על השפתיים, נתת לי להאמין שיש אהבה. היו ימים חמים בטירוף שהלב בפנים קפא, רציתי לברוח לעוף, למצוא לכאב תרופה. היו לילות שהייתי כוכב, שאורו בפנים כבר, חייתי בארמונות של זהב, שאין בהם אהבה, אהבה. עד שבאת והארת את הבית, עד שבאת והדלקת לאהבה,